אני מבוהל. אני מבוהל מהרעיון שעוד מעט יבואו אליי הילדים שלי, הגדול כבר לומד פה באוניברסיטה, ויגידו לי שפישלתי. כי הם גדלים במדינה שיכול להיות שאיכות החיים שלהם קצת יותר גבוהה, שרמת החיים שלהם קצת יותר גבוהה, אבל איכות החיים שלהם הרבה פחות גבוהה מזו שהייתה לנו. הם גדלים במדינה שיש בה חינוך הרבה פחות טוב ממה שהיה לנו. הם גדלים במדינה שיש בה מערכת בריאות הרבה פחות טובה ממה שהייתה לנו. והם גדלים במדינה שבה גם אם הם יעבדו קשה, הם לא יודעים איך הם יקנו לעצמם דירה. והם גדלים במדינה שבה פוליטיקה מכוערת ומושחתת וסחטנית השתלטה לנו על החיים, וכל העסק בנוי על השאלה מי מצליח לכוון אקדח גדול יותר לרקתה של המדינה, כי אז הוא הציבור המקבל. והתוצר הוא שהם, בדיוק כמוכם, שכחו שהם הרוב במדינה. אנחנו הרוב במדינה. אנחנו הרוב במדינה, אבל אנחנו כל כך מאוימים כבר בידי סקטורים ומפלגות ומגזרים ושבטים, שאנחנו התחלנו לחשוב על עצמנו כעל סקטור. אתם לא סקטור. אנחנו לא סקטור. אנחנו רוב האזרחים במדינה, ואנחנו צריכים להחזיר את המדינה לסט הערכים שלה, וזה אפשרי. אנחנו יכולים וצריכים שתהיה פה מדינה שבה אנשים מבינים שהם מחויבים לרעיון שהוא גדול יותר מהם, ולמדינה שיש בה אחריות הדדית, ולמדינה שהיא סולידרית, ולמדינה שבה אנשים שנותנים הם גם אנשים שמקבלים, שיש קשר בין כמה אתה נותן לבין כמה אתה מקבל, כי היום הציבור שהוא דומה לכם, של האנשים שעושים מילואים ומתגייסים לצבא וילדיהם מתגייסים לצבא ומשלמים מיסים, הוא הציבור שמקבל הכי פחות, וזה לא יכול להימשך ככה. מדינת ישראל הפסיקה לשאול את עצמה איפה היא רוצה להיות עוד 5 שנים. אני רוצה לאסוף סביבי אנשים הגונים וטובים ולהחזיר לשולחן את השאלה איפה אנחנו רוצים להיות עוד 5 שנים. מנהיגות היא היכולת להביא רעיונות נכונים ולהיות מסוגל לשכנע אנשים לפעול ביחד בשביל הרעיונות הנכונים האלה. ומנהיגות היא איזו יכולת להציב בפני אנשים חלום אפשרי. אני מביא חלום אפשרי. אנחנו תקועים כבר המון שנים עם אותם פוליטיקאים שמשתמשים באותו סט של 5 משפטים משומשים, ובכל פעם שמישהו חדש מנסה להיכנס, הם מסבירים לו מיד שאנחנו לא יכולים, אנחנו צריכים שיהיו שם אנשים בעלי ניסיון ניהולי. בשום מקום בעולם, אנשים שנכשלו שוב ושוב ושוב לא נחשבים לבעלי ניסיון. הם נחשבים לכישלונות. בכל מקום בעולם ובכל פוליטיקה בעולם, בכל מערכת פוליטית בעולם, כשאנשים נכשלים, אז מזיזים אותם הצידה בנימוס ומביאים אנשים חדשים. כי פוליטיקה היא מדיום של רעיונות חדשים ואנשים חדשים. וזה מה שהפוליטיקה הישראלית צריכה. כרגע ראש ממשלת ישראל ושר הביטחון שלו, אני מזכיר לכם, הם אנשים שאנחנו גירשנו בחרפה מן העיר. ואז כל כך נבהלנו מהרעיון שאולי נהיה פה משהו חדש ואחר ונקי, שמיד החזרנו אותם ושוב המלכנו אותם עליהם. זה אבסורד. אנחנו צריכים שאנשים חדשים יבואו לפוליטיקה, כי פוליטיקה היא לא רק משחקי כיסאות מלוכלכים ודילים מאחורי הקלעים. פוליטיקה היא העובדה שמים זורמים אצלכם בברז, ופוליטיקה היא העובדה שהרמזורים פועלים, ופוליטיקה זו השאלה מה גודל הכיתות שהילדים שלכם לומדים בהם. ובגלל זה, ובשביל הדברים האלה, אני באתי לפוליטיקה. אני מנסה להגיע למצב שבו תהיה לי מפלגה מספיק גדולה, וכשאני אומר מפלגה מספיק גדולה, אז אנחנו מכוונים לבין 15 ל-20 מנדטים, כדי לקבוע את סדר היום של הממשלה הבאה. אנחנו רוצים לקבוע את סדר היום של הממשלה הבאה, כדי שהיא תתרכז במה שחשוב לאזרחים ישראלים. ומה שחשוב לאזרחים ישראלים, זה כאמור, אין לי בעיה לחזור על זה כמו מנטרה, כל יזם שיושב פה כבר ישב ב100 משרדים וחזר על אותו טקסט 100 פעמים כדי שזה יקרה בסוף. ואני אלך מבית לבית, הייתי לא רק בצורן ב10 ימים האחרונים, הייתי גם באשקלון ובעוטף עזה ובחיפה ובראשון ובתל אביב, ואני אלך ממקום למקום ואגיד מה שחשוב זה חינוך ובריאות
ודיור בר השגה, ומה שחשוב זה שאנחנו נתרכז בציבור היצרני של מדינת ישראל, שזה מעמד הביניים ומעמד הביניים פלוס שיושב פה, שהוא המעמד התורם של מדינת ישראל, כי נמאס מזה, בישראל תמיד אמרו שפריירים לא מתים, הם רק מתחלפים. הם כבר גם לא מתחלפים. זה תמיד אותם פריירים, והממשלה הבאה צריכה להפסיק את זה. אז זה מה שאני הולך לעשות, אני לא רץ לראשות הממשלה. קודם כל, אני לא יכול להיות שר האוצר ואני לא יכול להיות שר הביטחון. אני חושב שאנחנו ראינו את הטעות הזאת קורית יותר מפעם אחת, אני לא כלכלן ואין לי רקע ביטחוני, ואני חושב שאנשים צריכים להיות במקומות שהם מבינים בהם. חלומי הוא להיות שר החינוך, ואני חושב שאני אוכל לעשות עבודה טובה בתור שר חוץ, פשוט מזה ששר חוץ היום עוסק בעיקר בהסברה, ואני לא יודע אם אתם עוקבים אחרי ההסברה הישראלית בחוץ לארץ, אבל מצבה לא קל, ואולי כדאי שאנשים שזה המקצוע שלהם יעסקו בזה. אבל אם אתה שואל אותי, אם הוא נותן לי את 4 האופציות האלה, אני מודה לו בהתרגשות על כך שהוא נותן לי הזדמנות להיות שר החינוך של מדינת ישראל, וזה הג'וב שאני לוקח. קודם כל, אני כמובן מברך את בית המשפט העליון על ההחלטה שלו לגבי חוק טל. ואני מתכונן לעקוב מאוד בתשומת לב אחרי המערכת הפוליטית, כי אני אומר לכם את זה, וזה אני אומר עם הניסיון שלי כאיש תקשורת, הם ינסו לרמות אותנו. הם ינסו למצוא סעיף שנשמע טיפה אחרת וששינו בו את תת סעיף מספר 13 ואז להעביר אותו דבר כדי לא להסתבך לקראת הבחירות הבאות, ואסור לנו לתת להם. ואני אגיד לכם עוד דבר, זה לא אנטי חרדי. זה לא דבר אנטי חרדי. אין שום דבר בתולדות היהדות שאומר שאם אדם עובד לפרנסתו, זה דבר לא יהודי. אנשים צריכים להתפרנס בכבוד. זה לא אמירה שהיא נגד דתיים. ביהדות המושג נקרא עול מצוות. עול מצוות פירושו שאם החלטת להיות אדם שומר מצוות, לקחת על עצמך מבחירה שלך עול מסוים. לא קיבלת תעודת שחרור ופטור משירות של הקהילה שלך, בקהילה שלך, או מלעבוד לפרנסתך ולפרנסת ילדיך, וצריך להסביר לחרדים שאף אחד לא מנסה להתנכל להם, אלא רק מבקשים מהם להבין שהם צריכים להשתתף במשחק הישראלי. עכשיו, זה שקרה אתמול משהו טוב, לא אומר שמצבנו, שקלו המים. השנה הייתה שנת הקו האדום. השנה 2012, 50% מתלמידי כיתות א' במדינת ישראל היו או בחינוך החרדי או בחינוך הערבי. אז אין לנו דבר נגד חרדים ואין לנו דבר נגד ערבים. אבל אם המצב לא ישתנה באופן מהותי, אז בעוד 12 שנה מעכשיו, שזה כלום, בעוד 12 שנה מעכשיו, לפני משתמטים ולפני כל מי שחולה, אוטומטית 50% מבני ה-18 לא יתגייסו לצבא ולא ישתלבו בשוק העבודה כמו שאנחנו מבינים את שוק העבודה. וזה יהיה סופו של החלום הציוני. אין אף מדינה בעולם שיכולה להתקיים בתנאים האלה. האם יש פה אדם אחד שיש לו חברה שבה הוא יכול להחליט מחר שמעכשיו חצי מהעובדים יושבים והחצי השני יפרנסו אותם? כן, יוון, יוון אולי. אז אנחנו צריכים להסביר לחרדים שאנחנו לא נגדם, אנחנו פשוט לא עומדים בזה יותר. אנחנו לא עומדים בזה יותר כלכלית, ואנחנו לא עומדים בזה יותר חברתית, ואנחנו חושבים שהם אזרחים ישראלים טובים כמונו, ואי לכך הם צריכים להשתתף במשחק הישראלי שפירושו חובות וזכויות, זה דבר שכרוך אחד בשני. אחת הבעיות המרכזיות שיש לי זה לשכנע אנשים שאפשר. הם אומרים לי, תראה, הרעיונות נשמעים נמוכים, אבל תראה, תסתכל עליהם, כאלה רעים וכאלה מתוחכמים וכאלה ציניים, והם יאכלו אותך ועזוב, וזה בחיים לא ישתנה, כי ככה הפוליטיקה הישראלית, וזה גועל נפש, וזה תמיד יהיה ככה. ואני כל פעם בוהה בהם בהלם מחודש, ושואל אותם איזה מין צורה זאת לחיות. איזה מין דרך חיים זאת להניח באופן אוטומטי שהפתרון הנכון הוא להתייאש ולהרים ידיים, ולהגיד לעצמך שאין שום סיבה לנסות לשנות את העולם, גם אם אתה מבין ויודע שצריך לשנות אותו. ואני אומר, בוא, עזבו אותי, תשאלו את עצמכם, אתם מוכנים לחיות ככה? אתם רוצים לחיות בעולם שבו כולם מראש מרימים ידיים? ולאט לאט הם מתעוררים. ופתאום הם נזכרים גם שהמהות של פוליטיקה זה שמי שקובע בסוף זה הם.
לא המערכת, לא השיטה קובעת את הבוחרים. הבוחרים קובעים את השיטה. וכשאתה לקחת חדר כזה והובלת אותו מחוסר התוחלת המוחלט שיש היום בתוך החברה הישראלית והייאוש הטוטלי מהפוליטיקה, ופתאום הוצאת אותו עם תקווה ועם הבנה שמדינת ישראל יכולה לראות אחרת, זה היי גדול וחזק מאוד מבפנים. תזכרו שזה תלוי בכם. זה באמת תלוי בכם. כמה אנשים פה, אנחנו עושים פה סקר, כמה אנשים פה חושבים שכניסתו של יאיר לפיד לפוליטיקה הישראלית יכולה להפיח רוח חדשה ולתרום לשינוי במדינת ישראל בעתיד הנראה לעין? יש לבט לשאלה הזאת, זה נשמע לי די אופטימי. כמה אנשים פה, חבר'ה, אתם לא מתחייבים, אמנם אנחנו מצלמים את כולכם בשידור ישיר ולסטיז, כמה אנשים פה חושבים שהם ישקלו ברצינות לבחור ביאיר לפיד בבחירות הבאות? אני סופר פה יותר מ-15. תודה רבה שהערכתם אותי.